120 שנה. גמרא במסכת שבת, דף למד א', אומרת הגמרא, בשעה שמכניסים אדם לדין, אומרים לו, נסעת ונתת באמונה, שאלה מספר אחת בין אדם לחברו. אליבא דהבבלי, שאלה מספר אחת, נסעת ונתת באמונה, זו השאלה הראשונה. השאלה השנייה, קבעת עיתים לתורה, שאלה מספר שתיים. שאלה מספר שלוש, עסקת בפריה ורבייה, שאלה מספר ארבע, ציפית לישועה. שאלה מספר חמש, פלפלת בחוכמה, ושאלה מספר שש, הבנת דבר מתוך דבר. אני על השאלה השישית והאחרונה ששואלים, רוצה להתעכב קצת. מה זה השאלה הזאת? הבנת דבר מתוך דבר. אני לא אומר שכל השאלות לפני זה אני מבין אותן. את כל שש השאלות אני לא מבין. ואני אגיד לכם למה אני לא מבין. בגלל שכתוב בחז"ל שבשעה שאדם מגיע למעלה, מוציאים לו דיסק של 80 ג'יגה בייט. זה נכנס? הרב דהרי, 80 ג'יגה בייט נכנס? צריך יותר. טוב. משהו של 180 ג'יגה בייט מכניסים בפנים, ויש לך שם, מהרגע שיצאת, מה זה ג'יגה, תאמין לי, אני גם לא יודע. אבל זה משהו שקשור למחשבים. מחשבים. טוב. טראבייט, טוב. בקיצור, בשמיים מראים לאדם, כך כתוב בזוהר הקדוש בכמה מקומות, מראים לאדם את כל חייו. מהרגע שהוא יצא לעולם, קומה ראשונה מעיני הישועה, עד הרגע שהוא החזיר את הנשמה, קומה שבע. מראים לו מההתחלה, זה הרי בית חולים מיוחד, שם נולדים, שם מחזירים נשמות, וממילא אתה מראים לך מהרגע שאדם נולד עד הרגע שהוא מת, כל רגע מהחיים שלו מראים לו. כתוב בזוהר שמראים לו לא רק מה הוא אומר, גם מה הוא חושב כשהוא אומר, וזה בעיה יותר קשה, כי אתה לפעמים חושב דברים, כשאתה אומר אתה חושב על משהו אחר, והוא לא רואה מה אתה חושב כשאתה אומר לו. הוא בטוח שמה שאתה אומר לו זה בסדר. וזה אחד הדברים שחז"ל תובעים מהאדם, להיות תוכו כברו. להגיד מה שהוא חושב, או לא להגיד מה שהוא חושב, אז לא להגיד בכלל. אז מראים לאדם את כל החיים שלו, מההתחלה ועד הסוף. אז מה שואלים אותו? סליחה אדוני, נסעת ונתת באמונה, תכניס את הג'יגה בייט, את ה... איך אומרים? טרה בייט, תכניס בפנים ותתחיל לראות. תראה מה הוא עשה בגיל 25, היה לו חנות, תראה כשאתה באמונה, לא באמונה, תראה הכל. מה השאלות המקדימות האלה? קבעת עיתים לתורה. תראה בו, כל רגע, תשאל אותו שאלות. אחרי כל רגע עוצרים את המחשב, אומרים לו, רגע, עכשיו בא תסביר. דיברת על לשון הרע, תן הסבר. כל דבר תצטרך לתת תשובה על כל רגע ורגע. כל רגע שהתבטלת, למה לא עשית מצווה, כל מצווה, למה בלי כוונה. כל השאלות ששואלים בן אדם. בכל אופן, שואלים אותו סדרה של שש שאלות, אליבא דהבבלי, השאלה האחרונה, הבנת דבר מתוך דבר. מה זה נקרא הבנת דבר מתוך דבר? מה אנחנו מספרים בסיפור הזה? רבותינו דורשים מאיתנו, כשאתה שומע דבר, תנסה להבין מתוך זה דבר נוסף. שאומרים לך לא להיכנס לחבית, זה לא חבית. אל תהיה ראש קטן. חבית, אמרו לי חבית, לא מכיר משהו אחר. אם אומרים לך חבית, אומר לך חבית, וכל כשביוצא בחבית. למה הכוונה? להבדיל אלף אלפי הבדלות, נחזור לתורתנו הקדושה. אם כתוב בתורה, בפרשת יתרוי, הפסוקים האחרונים, מצווה התורה, ולא תעלו במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה ערוותך עליו. אסור לעלות במעלות על מזבחי, אומר רש"י. מה זה שלא תגלה ערוותך עליו? כל כהן לובש מכנסיים. אומרים חז"ל, נכון, אבל זה קרוב לגילוי ערווה. זה קרוב לגילוי ערווה. זה קרוב לגילוי ערווה, אומרים חז"ל, אומר רש"י במקום. תלמד קל וחומר, ומה אבנים שאין להם דרך להרגיש ביזיון, מה שייך לומר ביזיון על אבן. אמרה תורה, לא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלה ערוותך עליו. אם לאבנים נזהרת התורה בביזיון, תבין דבר מתוך דבר, שאם אבן שלא מרגישה בביזיון, אומרת התורה, לא לעלות במעלות על מזבחי, בן אדם שמרגיש בביזיונו על אחת כמה וכמה. אומרים לנו חז"ל, אדם נשאל, כששמעת דבר, ידעת ללמוד דבר מתוך דבר, או ששמעת היית ריבוע? היית מרובע, היית ראש קטן. התורה רוצה מאיתנו שאנחנו שומעים דבר שנלמד ממנו. אם חז"ל אומרים לנו שמשה רבינו, כך כתוב פסוקים בתורה, הוא לא היכה את היהור, הוא גם לא היכה את הקרקע.
הכרת טובה ליאור, הכרת טובה לקרקע. אומרים חזל גמרא מסרת בבא קמא, בור ששתית ממנו מים, אל תזרוק בו אבן. יגיד האדם, נכון, אבן אמרו לי לא לזרוק, אבל חול לא אמרו לי. אבן, אמרו לי אבן לא לזרוק. אני לא מכיר, אמרו אבן, זה לא אבן, זה זיף זיף. זיף זיף מותר. אומרים לך, אל תהיה ראש קטן. מה חזל אמרו לך, אל תזרוק בו אבן? הבאר הזאת מרגישה אם אתה זורק אבן או לא? חזל אומר לך, תשמע, אם אתה תלמד לא לזרוק אבן לתוך בור, אתה לא תזרוק אבן על בן אדם. אומרים לך, אם תלמד, תלמד מזה שהתורה דורשת ממך לא לזרוק אבן לבור, למרות שהבור לא מרגיש. הבאר לא מרגישה. משה רבינו אומר, היאור מרגיש אם משה רבינו מלכה אותו או לא. אבל אם אתה תלכה בשבוע הבא, תלכה מתאיור, אחרי זה תלכה בהמות, אחרי זה תלכה בני אדם. התורה אומרת לך, אני אומרת לך דבר, אבל תבין מתוך זה, דבר מתוך דבר. זה מה שחזל מלמדים אותנו. אומר יעקב אבינו ליוסף, לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצון, והשיבני דבר. שואלים חזל, איך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצון? מה, תיגש לכבשה, תגיד, מה שלומך שפסל, איך את מרגישה? בסדר, איך הכאבים בשיניים עבר? ברוך השם, תלטף אותה לך עלה. היא מבינה מה אתה מדבר איתה? מה זה לך נראה שלום הצון? שואל המדרש. מה הפירוש של הדבר? אומר המדרש, לך נא תשאל צצון מה שלמה, כן, מה הוא מבין הצון מה שאתה מדבר איתו? אתה מבין שפת כבשים? ודאי שלא. אז למה לשאול את שלום הצון? כי אם תדע לשאום את שלום הצון, בשבוע הבא תשאל גם בני אדם. כי אם תדע, לא תדע להכיר טובה לצון שנותן לך צמר ונותן לך חלב, בשבוע הבא גם לא תכיר טובה לבן אדם. גם הוא תגיד, מה הוא מבין? נשאל אותו מה שלמה, מה אכפת לי מה שלמה? הכבשה לא אכפת לה מה שלומי, וגם הבן אדם לא אכפת לי מה שלומי. לכן זה ככה. אומרים חזל, תלמד דבר מתוך דבר. שאם יעקב אבינו שולח לראות מה שלום הצון, אנחנו צריכים ללמוד מזה לשאול מה שלום בני אדם. לאחר הדברים הללו, נוכל בעזרת השם להגיע להבנת העניין. רק אולי נוסיף לזה נדבך. החפץ חיים הגיע להתארח אצל יהודי עשיר. הוא התארח אצלו בשבת, והחפץ חיים הגיע עם מלווה. נו, כמובן שאותו עשיר מארח את החפץ חיים בבית, כמה הוא התרגש לכבוד הביקור הזה. מרא דארעא דישראל, החפץ חיים, צדיק הדור. יושבים בסעודת ליל שבת, אומר האדם שבא עם החפץ חיים, אומר לבעל הבית, תגיד לי, יש לכם אולי פלפל חריף? הוא שואל אותו, פלפל חריף? אומר לה החפץ חיים, זה לא שנורה. הוא מסתכל, מה אמרתי? שאלתי אם יש פלפל חריף. יכול להיות שאחרי זה ששמים את זה על הלשון, זה נהיה לא שנורה. אבל, מה אמרתי? שאלתי אם יש פלפל חריף. מה אמרתי פה? החפץ חיים אומר לו, מה, אתה לא מבין? הוא אומר לו, לא, כבוד הרב, אני לא מבין. אומר לה החפץ חיים, מה אתה חושב, שפה הגברת היא המבשלת פה? מה אתה חושב, זה שבעלה יש לו 300 עובדים, אתה חושב שהיא עומד ביום שישי לקלף תפוח אדמה ולהכין צ'ורט וחמינדות? אתה חושב שיש לה זמן בשביל זה? מה פתאום? יש פה מבשלת, יש פה הופעה, יש פה קונדיטורית, יש פה צוות שלם שעבד עד 4 אחרי צהריים, מכין הכל. אם אתה עומד כאן אורח שהוא מחכה כבר חודשיים שיגיע, הוא מגיע ואומר, הוא צריך פלפל חריף. מה מבין הבעל הבית? שהאישה שבישלה לא שמה מספיק תבלינים. אתה יודע מה התוצאה? ביום ראשון היא הולכת הביתה. התורה אומרת לנו, תבין דבר מתוך דבר. אתה שואל שאלה, תבין את ההשלכות של השאלה שאתה שואל. תבין שאם אתה שואל אם פלפל חריף יש בבית, זה לא שאלה על הפלפל. זרקת את העובדת שעובדת כאן. זה מה שחזל אומרים לנו. תבין דבר מתוך דבר.